בוקר טוב, בוקר טוב, מה שלומכם? עולים לשידור חי, קהילת התבוננות, שישי בתשע. מי שאיתי כבר יכול להגיד בוקר טוב, אני הפעם עם הפלאפון פתוח, ואני יכול לראות תגובות, אני מקווה שזה יעבוד כמו שצריך. זה פשוט מפריע לי קצת לפעמים להתרכז, אבל נשאיר זמן לאחר מכן לתגובות. תסמנו שאתם כאן, בוקר טוב למי שיצטרף. אני מזכיר, אוי, זה, זה רעש רגע. אנחנו נכבה את זה. אני מזכיר לכם שלמדנו עד עכשיו, במסגרת הלימוד שישי בתשע, התחלנו עם הקדמת המלקט, עשינו הפסקה בשל החגים ולמדנו דברים נוספים, אבל אנחנו ככה מתקדמים בתניא תוך כדי, מתקדמים בלימוד בתניא תוך כדי שילוב עם נושאים נוספים, ואני חושב שזה מפרה וזה חשוב. הרעיון ליצור קביעות בזמן. קביעות בזמן היא גם קביעות בנפש. אני יכול... ללמוד באופן שוטף, שאני יכול להיות קשור לתכנים, שהם עוזרים לי להשתנות באמת. אז בואו אני אעשה לכם חזרה קצרצרה לגבי מה שלמדנו בהקדמת המלקט, וניכנס לתוך הפרק הראשון בתניה, שהוא פרק מונומנטלי, פרק מהפנט, שלוקח אותך להבין אחרת את המפעל הגדול של אדמור הזקן. רגע, אני טיפה טיפה אשנה לנו את הזוויות. עכשיו אנחנו בסדר, נראים בסדר, הכל טוב. עם השם הבסדר נראה לי שהכל טוב. בהקדמת המלקט, אדמו"ר הזקן אמר לנו, לא תשמעו, למה אני כותב את הספר הזה? כי יש לכם חסמים. יש לכל אדם חסמים שמונעים ממנו את השינוי, מונעים ממנו לפרוץ קדימה, מונעים ממנו להידבק בקדוש ברוך הוא. עבורו הדבקות בבורא היא בעצם נייר לקמוס לזה שאתה משוחרר, לזה שהנפש שלך מהודקת. אנחנו מנסים להבין את מה זה הנפש המהודקת הזאת, מה זה החסמים שמפריעים לי להשתחרר ולעשות דברים מסוימים. והוא מנה כמה חסמים בתוך הקדמת המלקט, הוא אמר... אחד, אני מזכיר את זה בקצרה, לפעמים אתה קורא ואתה לומד, אבל מהמקום שבו אתה נמצא. זאת אומרת, אם אני במקום כזה נמוך, אני רואה את הדברים ממקום נמוך. אם אני, מפריע לי משהו מסוים, משם אני רואה את הדברים. ולכן מהמקום שבו אני רואה את הדברים, אני לא רואה את התמונה המלאה. מי שרוצה יכול לגלול מטה באתר התבוננות ולמצוא את השיעור עצמו, שזה שני שיעורים ארוכים הקדשנו להקדמת המלקט. אני לא רואה את התמונה כולה. אני לא רואה את המציאות כולה, אני רואה רק את הדברים מפרספקטיבה מאוד צרה, יש לי כמו שקי עיניים, כמו סד כזה שמפריע לי לראות, ולכן זה חסם אחד. ויש עוד חסם, הוא אמר, לפעמים אני מבולבל, יש לי כל מיני טרדות ושאלות שמעסיקות אותי, וטרדות הפרנסה, ודילמות, ואני קצת לא מרגיש טוב, או יש לי איזה בעיה פנימית, וזה יוצר אצלי בלבול, וכשאני מבולבל אני לא יכול להבין, גם אם אני פוגש... מישהו שילמד אותי היטב איך צריך להתגבר בחיים הללו, איך צריך לחיות. מישהו שמדריך אותי, עוזר לי קצת להתרומם מהמקום שבו אני נמצא. גם אם אני שם, אבל אני לא משוחרר, אני... בענן כזה של טרדות, אני לא רואה כלום. זה כמו לצאת לחופשה ויש לך טרדות, טרדות פרנסה. אז זה לא חופשה, זה לא עוזר לך בשום דבר. למה זה לא עוזר לך? כי אתה מוטרד, אתה לא יכול ליהנות ולהשתחרר. היה לי חבר שאמר לי פעם, פיטרו אותו מהעבודה. הוא ידע שהוא ימצא עבודה, והוא במשך שלושה שבועות ימצא עבודה. עכשיו, הוא שנים חיכה לקחת שלושה שבועות חודש חופש, לטייל קצת כסף, זאת אומרת, זה לא הייתה בעיה בטווח הקצר, הוא יכל להסתדר חודש, חודש, חודשיים, שלושה, ארבעה, זה לא היה העניין הגדול, והוא ידע שהוא עבודה. אבל לא הייתה לו מנוחת הנפש, הוא לא היה רגוע. למה הוא לא היה רגוע? כי היה מוטרד, אני לא אמצא את העבודה, אני כן אמצא את העבודה. אז השלושה שבועות שהיו לו, שזה בעצם היה זמן נפלא, עבורו, להיות עם עצמו, להשתחרר קצת, להתבונן קצת, הוא לא יכל לנצל אותם. עכשיו, זה לא פגם בו, כי לפעמים אתה מבולבל ומוטרד, ועד שלא תזיז את הבלבול והתרדה, עד שלא תיצור לעצמך נקודה של ביטחון, אתה לא יכול, לא יכול. וזו מעלה מאוד גדולה של אנשים שעובדים על עצמם, שגם כשיש רעש, רקע וכל כך הרבה בעיות, הם מסוגלים לשחרר ולהיות במקום שבו הם נמצאים, ולהתמודד עם מצב שהוא לא שלם, מצב שיש בו חוסר ודאות. חיים, בוא פתע. וזו מעלה של אנשים שעובדים על עצמם במידה רבה, ולשם אדמו"ר הזקן כן, קצת רוצה לחתור, אבל הוא יודע שרוב האנשים כשיש להם בלבולים, הוא מדבר על נשים ברוסיה הלבנה, המצב הכלכלי שלהם היום ונורא, הם חסרי זכויות, הם מנושלים כמעט מכל דבר, הציבור האוקראיני, מי שהיה וראה יודע מה זה, איזה, איזה, איזה יחס, הציבור האוקראיני, שזה חבר'ה ככה <laughs> מאוד, מאוד מצחיק, עד שאתה לא רואה בעיניים שלך את, את, את האטימות כלפי הזר, קשה להבין את זה. אז החבר'ה מתייחסים אליהם קצת בזלזול, ואחרי זה אלימות, ואנחנו יודעים מה הם עושים ליהודים. הוא מנסה להגיד להם, אני מבין אתכם, כשיש לך בלבול, אתה חסום, אתה לא יכול להתפתח, אתה לא יכול לצמוח, אתה לא יכול להכיר במלוא הכוחות שלך, ואתה לא יכול גם להתקרב לבורא, אתה, לא אתה לא יכול להתפתח. אז זה החסם השני, והחסם השלישי אומר שלפעמים האינטראקציה בינך לבין מישהו שפגשת, היא לא... לא מצאת את מישהו שמדבר בשפה שלך. אתה מתהלך בעולם, אתה יכול להבין את הרעיונות, אבל לא מצאת מישהו שנוגע אליך ישר ללב, שמבין אותך, שקורא אותך, שמדבר בשפה שלך, וכשהוא מדבר בשפה שלך, הוא יכול לרומם אותך. סיימתי עכשיו להקליט אה, סדנה שעוסקת בעצבות, סדנה מאוד דינמית, מאוד שיש בה תוכנית אימון כזאת, שהיא ממש אמורה לשלוף אותנו החוצה מהעצבות ולא לתת לה להיכנס לתוכנו. סדנה לא ארוכה מדי, 6-7-8 שעות, אני חושב, פחות או יותר. ואני אספר עליה כשאני אסיים את העוד כמה פרטים טכניים וקצת ועוד הקלטה אחת. ואחד העניינים המרכזיים בסדנה הזאתי זה שאתה צריך לשלוף מישהו, אתה צריך לגעת בו, ולפעמים כשאיזה רגש לא טוב אוחז אותי, אין דרך אחת להוציא אותך מהרגש הלא טוב הזה, אין דרך אחת להתמודד איתו. לפעמים אחד פוגע בו שיח אינטלקטואלי, באחר פוגע יסורים, בשלישי הוא צריך שמישהו יסחוב אותו וייקח אותו ויוציא אותו, הרביעי מגיע למסיבה, פתאום הוא משתחרר ושוכח מהכל, אבל יש ל� שלא פגשת עדיין את מי שיעורר בך את הנקודה הזאת. אתה צריך לנסות בכל הכיוונים כדי לנער קצת את עצמך, <laughs> כדי שהנפש תתעדק ותאיר בתוך הגוף בצורה נכונה. אבל אם זה לא קרה עדיין, אז אתה בחסם. אז הוא מונה לנו את החסמים הללו, והוא אומר, בסוף הקדמת המלקט. אני יודע, ביודעי ומכיריי כמינה, אני מכיר בני אדם היטב, אני מכיר את החבר'ה שלי, אני מכיר אתכם, אני מכיר את הנשמה שלך, אני מכיר את הנפש שלך. בוא אני אגיד לך איך אתה יכול להתגבר על החסמים, אני אגיד לך. איך אתם יכולים, לך ולכם, איך אתם יכולים להתגבר על החסמים, בשביל מה? בשביל לצמוח. מה זאת אומרת לצמוח? עבור האדמו"ר הזקן, לראות את הבורא בכל מקום, זה מקום שהוא מאוד משוחרר, זה מקום שבו האדם יכול לפעול בתנועה... בתנועה אחרת בתוך המציאות שלו, ולגלות בעצם את הכוחות שלו. ואז הוא לוקח אותנו לפרק א', כאן אנחנו מתחילים מהפרק הראשון. כמה מילים כלליות לגבי אולי המפעל הגדול, ההשקפה הגדולה, אפשר לרדת לכל פרט בתוך הטניה, ויש סוגיות, הסוגיות ורעיונות, יש אין ספור רבדים שאפשר ללמוד בהם, אבל אני רוצה רגע לראות את התמונה הגדולה, <coughs> <coughs> על, מה, על מה התשובה שלו נשענת. זאת אומרת, להסתכל מרחוק. אתה לא מבין מה הוא אומר לנו, מה הוא עושה בעצם, מה, מה החידוש שלו, מה, מה נקודת חידוש. יש לו שני חידושים, אחד שהוא חידוש באופן שבו הוא רואה את הדברים, והחידוש השני הוא במתודולוגיה. מה זאת אומרת במתודולוגיה? הוא מנסה להגיד לך כזה דבר, הוא מנסה להגיד לך איך תכיר טוב יותר את החסמים שלך, איך תכיר טוב יותר את מה שהולך אצלך בפנים. אני אולי אספר את זה מכיוון אחר. אני נוסע מי... לשבת במלון נווה אילן, זה כבר שבת ש... שנייה שלישית שאנחנו בבית ברצף, וזה שבת של מנהלי רשת עמית. רשת עמית זה רשת חינוכית מאוד מוכרת, מאוד ידועה במגזר הציונות דתית והיא גם במגזר הממלכתי. ויש שם חבר'ה נהדרים, מרצים נהדרים, רות גנאל, ושי אור, וזיווה מאיר, והרב יובל שרלו, והרב רפי פוירשטיין, ועוד אחרים, מעבירים שם סדנאות. ואני אעביר סדנה, והעבירו לנו שאלות, זה סשן של TED לפני ה... בערב, היום בערב. והשאלות הן דוגמה אחת השאלות, כשיש פערים בין ההורים בנוגע להצבת גבולות, או כשיש מתח בין הילדים. עכשיו, כדי לענות על השאלה, יש כמה דרכים לענות על השאלה. יש דרך אחת להסתכל על ההתנהגות, למצוא מה שעושים במדעי החברה, תהיו רגע, תתפסו את הנקודה, במדעי החברה מנסים למצוא סדירות. זאת אומרת, אם בכמה מקומות הילדים מתנהגים ככה, אז כנראה התגובה שלי שעובדת באופן מסוים היא כזאת, צריך לשכפל את התגובה הזאת. עוד פעם, מה עושים מדעי החברה והטבע בכלל? מנסים למצוא סדירות בטבע, ולראות שאם אני מפעיל כוח מסוים, או יוצר שינוי מסוים בתוך הסדירות הזאת בטבע, מה אני עושה? אני מייצר שינוי, והשינוי הזה חוזר על עצמו בכל פעם. ולכן, מה אומרים לך בדרך כלל? בואו נראה איזה... תגובה תעבוד בפעם הזאת, בפעם הזאת, בפעם הזאת, והתגובה הזאת משכפל אותה. אבל כשאני מסתכל ככה על הדברים, אני לא בוחן את החסמים של הילדים. אני לא בודק מה קורה אצלם בפנים. אדמו"ר הזקן אומר, לא. אנחנו צריכים לעשות שינוי לגמרי באופן שבו אנחנו עונים על תשובות לגבי שאלות שקשורות לחיים שלנו, לחינוך הילדים, לזוגיות, להבנה שלנו את עצמנו, לצמיחה העצמית שלנו. צריכים לעשות שינוי משמעותי. ומה זה השינוי המשמעותי הזה? אומר, בואו נסתכל... על הנפש פנימה, מה זאת אומרת? בואו נייצר תנועה של אנטומיה של הנפש. בואו נבין איך הנפש בנויה. כמו ממש להבין, כשאתה הולך לרופא, אז הוא יכול לדעת, רופא שלא למד, אבל מה עושה בדרך כלל הרופא? נותן לך כדור, כי הוא יודע שיש מחלה מסוימת, יש תשובה למחלה, נותן לך כדור מסוים, זו התגובה שלו לכל דבר. הוא לא עכשיו בודק אותך, במקרים הראשוניים, בודק לעומק מה קורה בתוך איברי הגוף. רופא מתקדם, מה הוא עושה? הוא בודק איך האיברים הפנימיים בנויים, מה המערכת היחסים ביניהם, איך יש זרימה של דם בתוך האיברים, איך התנועה הפנימית של האיברים מתנהלת, ולפי זה הוא יודע איפה יש חסם מסוים באיברים, בזרימת הדם, בהפרשת כימיקלים אה, כאלה ואחרים, ב, כל, כל דבר, הורמונים כאלה ואחרים. הוא מסתכל פנימה, אותו דבר אדמור הזקן כן עושה. הוא אומר, בואו רגע נסתכל פנימה, איך הנפש בנויה. למה בעצם יש לך את החסמים הללו? ממה הם נובעים? מבחינה טכנית, איך החסמים הללו מתנהלים, איך אני יכול לראות אותם פנימה, עוד לפני שאני בודק את תנאי החיים שלכם, את היחסים שלכם עם בת הזוג, את היחסים עם ההורים, עוד לפני שאני יורד לכל כך הרבה לפרטים החיצוניים, אני בכלל לא מתעסק איתם רגע, אני מנסה לראות מה קורה אצלך בנפש פנימה. אני מנסה לראות רגע לגבי הגבולות, לא מעניין אותי הגבולות בכלל, הגבולות זה כלי חיצוני, אם אנחנו עונים על השאלה שהעליתי משבת למנהלי רשת עמית. הגבולות בכלל לא מנהלים כרגע מה הצורך של איפה הילדים נמצאים? מה, יש ילד אחד שאם תציב לו גבולות, אתה תחנוק אותו, תהרוג אותו. ויש ילד אחד שאם לא תציב לו גבולות, אתה תחנוק אותו, ת... אתה תהרוג אותו, הוא לא יתפתח. הגבולות הם כלי, אתה לא יכול לענות על תשובות של חסמים באמצעות הכלי החיצוני. אתה חייב להסתכל פנימה, מה הצורך הנפשי של הילד? מה, איך הנפש שלו בנויה? איזה חסם צריך להסיר? יש כאלה שצריך לפתוח אותם, יש כאלה שצריך להדק אותם, כל אחד והמקום שלו. ולכן כשאני מחליף את המשקפיים למש מבנה הנפש, תורת הנפש ששם, שם, הלב הפועם של תורת הקבלה, שהיא שואבת את המידע הזאת, כמו שאמרנו, מתורת הבורא, מהאופן שבו הוא מנהיג את העולם, ברגע שאני ככה מסתכל על הדברים, יש לי ראייה הרבה יותר פנימית. ולכן התגובות שלי הן לא מקרה ותגובה, זה לא שאני עילה ועלול, זה לא, לא ככה אני מנהל את הדברים, אני מבין לעומק איפה הבעיה, איפה החסם, ממה הוא נובע, האם הוא מתנועה טבעית בנפש, האם הוא משהו שהילד פיתח לעצמו. ואז אני גם יודע בדיוק מה צריך להסיר. אני לא מזנק עליו ב ב במקרה הזה, למשל, בגבולות, שהוא בכלל לא צריך גבולות, גבולות יחנקו אותו, את הילד הזה. הוא צריך להתפתח, צריך לצמוח, צריך לפרוץ גבולות. לא להציב עליו גבולות, לפעמים כדי לפרוץ גבולות צריך גבולות. אבל אנחנו מדברים על גבול פנימי שהוא מציב לעצמו. טוב, אני לא רוצה להיגרר לשיח על חינוך שיח ארוך, בהזדמנות. הנקודת מפתח, הבריח התיכון, שהתניא, מה שהוא עושה לנו, לוקח אותנו להבין את הנפש פנימה. כשאתה מבין את הנפש פנימה, אתה לא צריך שמישהו אחר יגיד לך איזה תרופה אתה צריך, או מהן התגובות הנדרשות. אתה לבד מבין מה הילד צריך. את או אתה לבד מבין מה אתה צריך. אתה מבין מה אתה צריך, כי אתה יודע איפה יש לך חסימה מלהתפתח. איפה יש לך רגש לא בריא, איפה יש לך תפיסה שכלית לא נכונה, איפה יש לך חסם כזה או איפה יש לך בלבול, ממה הבלבול נובע. הבהירות הזאת היא הצעד הראשון לכל שינוי. כשיש לך בהירות מה קורה לי בנפש, אני לא בתוהו, אני לא בשגעת, אני לא מאבד את הכלים, את העשתונות, אני יודע בדיוק מה קורה. ככל שאני יודע בדיוק מה קורה, אני יודע איזה כלי לחימה אני יכול לסגל לעצמי, ואיך אני יכול לצמוח, ואיך אני יכול להתפתח. וזו הבשורה, אני חושב, המתודולוגית. למה המתודולוגית? כי היא בעצם האופן שבו הוא שוטח לנו את הספר. זו הבשורה הגדולה של אדמו"ר הזקן, בתוך ספר התניא, ואיתה הוא מתחיל. עכשיו, הוא מתחיל עם הבשורה הזאת כדרכו. במדרש, בשאלות דרשניות כאלה ואחרות, איפה יש סתירה בתוך הכתובים, בתוך הברייתות, הוא מנסה להבין את זה בתוך, ככה, בדרך מאוד תורנית, אבל לאט לאט הוא לוקח אותנו פנימה, בתוך המבנה של ספרות הקבלה, המבנה הנפש שספרות הקבלה מסרטטת. אפשר לראות את הטניה במובן הזה, כסיכום. של הספרות הקבלית שהייתה עד זמנו, ובעיקר ספרות הארי והזוהר, שלמרות השקפות מחקריות עבור אדמו"ר הזקן, הם, הם יחידה אחת, זה לא שזה הופך את זה, שהארי הופך את הרמק, עבורו הם יחידה אחת של התפתחות וגילוי של דברים מאוד פנימיים. בוקר טוב למי שהצטרף אלינו. או, או, אני רואה בוקר טוב, תודה לכולם. אז בואו נתקדם קצת, ניכנס לתוך התניא, אחרי ההקדמה הזאת, לתוך התניא, ונראה קצת את הדברים בלשונו. מה המהלך... מה שהוא עושה לנו. על כל מילה יש עררים של פירושים, של ממשיכי דרכו של בעל התניא, ושל חסידים, ומה שלא תרצו. כמובן שלא נעטוף את הכל, כי כשנעטוף את הכל נפסיד את המקצב, את המקצב של הדברים כדי להבין. אמרתי שאנחנו לומדים תניא בדרך ייחודית, וייחודית בשני מובנים. אחת, שהיא מבקשת להבין מה השאלה הגדולה שהדמור הזה כן מציב בכל פרק. הוא לא סתם חילק לחמישים ושלושה פרקים את החלק הראשון בתניא, היה לו מחשבה מאוד מעמיקה, וגם אם זה נראה שהוא חוזר על עצמו, אם לא מבינים את התשובה שהוא עונה עליה, לא מבינים את הדקות של החזרה, מה הוא רוצה לענות. אז כל פרק הוא עונה על שאלה אחרת, שלכאורה אמורה להפריע לנו מהתפתחות, אמורה להפריע לנו מלהתקדם. בעצם פותר לנו את הדברים, ואמרנו כבר שאת כל הפרקים הוא בעצם לקח מתוך שיחות שלו, שהוא נתן עצות. לאנשים, איך להשתנות, איך להתקדם, איך להתפתח, איך להתעלות, איך לה... להתגבר על רגשות לא רצויים, איך להתגבר על תפיסות שגויות, והפך את זה למשנה מאוד פילוסופית. אנחנו הולכים בדרך ההפוכה, מתחילים לפתוח חזרה את המשנה הזאת לעצות, לפרטים, זה, זה, זה מפעל מאוד חשוב, כי לזה בעצם נראה לי שהאדמו"ר הזה כן אה, התכוון. אז בואו נתחיל, נקפוץ לעומק לתוך אה, התניא. הוא שואל בפרק א', ילדים משננים את זה בעל פה, את הפרק הזה, ילדים בייחוד בחינוך החסידי, אבל עדיין, כשאתה מבין את השאלה שהוא שואל, אז יותר קל להבין מה הוא רוצה מאיתנו. מה השאלה שהוא שאל עד עכשיו? אם בפרק הקודם הוא אמר, למה אני צריך בכלל לכתוב ספר? כי יש לכם חסמים, וצריך לפתוח את החסמים. עכשיו הוא אומר, רגע, כדי להבין את החסמים לעומק, כדי להבין את עצמנו לעומק, כדי להבין מי מגדיר אותי, אני חייב להבין איך הנפש שלי בנויה. זאת אומרת, איך אני מגדיר את עצמי? על פי המעשים שלי? כתבתי ספר אז אני סופר, למדתי לימודי משפטים אז אני עורך דין, זה תואר שאתה מקבל לנצח, סיימת דוקטורט אז אתה דוקטור, או אתה מכונאי אז אתה מתקן מכוניות אז אתה מכונאי, למדת פעם מנהל עסקים אתה... ועשית כמה עסקים, תשע עסקים. אלו הגדרות חיצוניות של המעשים שלי. ויש הגדרות פנימיות. מהי ההגדרה הפנימית? שאני מבין בעצם איך הנפש בנויה. מהם מה המאבקים שמתרחשים בתוכה, אם יש בכלל מאבקים, למה אנחנו בכלל משתמשים בנושא הזה של מאבקים? וכשאתה מבין איך הנפש בנויה, אני יכול להגדיר את עצמי אחרת מזווית פנימית. אז בואו נתקדם טיפה. הוא אומר ככה, בפרק א', תניה, הוא מביא ברייתא, תניה זה שנינו, אבל אמ�, ידוע לכולם שתניה זה גם שם בספרות הקבלה של קליפה מאוד קשה, שאתה צריך לסלק כדי לשחרר את עצמך. חשוב לזכור, כשהוא מדבר על הקליפה הקשה הזאת, כשהוא מדבר על הניצחונות הללו, הוא אף פעם, השפה של אדמו"ר הזקן לא נועדה כדי לייצר איזה תוכחה, כדי לייצר איזה, להוריד אותך למטה. לא, אף פעם זה לא התנועה שלו. צריך לשמוע את הצליל שלו. הצליל שלו, הוא למרות שהוא כותב בקרירות, השפה העברית הייתה שם שזורה ורווחת, אבל הוא כותב, הוא כותב בעברית. השפה העברית הייתה רווחת, אבל הטון שלו לפעמים קצת קר, אבל הקרירות הזאת מבטאת. חום פנימי מאוד גדול, ואהבה מאוד גדולה. זאת אומרת, כל המקצב שלו הוא איך לעזור לך, איך לרומם אותך. מי שמכיר במכתבים שלו, אמרתי, כל השפה שלו זה אהובי, כנפשי, זה חום מאוד גדול שהוא מפגין כלפי חוץ, ואנחנו חוזרים 220 שנה אחורה לעשרות אלפי יהודי, היו מאות אלפים, אבל חסידים שלו, עשרות אלפי חסידים ברוסיה הלבנה, וכל מה שהוא רוצה, לרומם אותם. שיראו שהם בעלי בית על המציאות, שיראו שהם יכולים לחיות אחרת. אז הוא אומר להם תניא, בסוף פרק ג' דנידה, במסכת אה, נידה, כתוב שם, אם אני לא טועה גם מסילת ישרים פותחת עם, ה, אה, עם הסוף פרק ג' הזה, כתוב שם שהתינוק לפני שהוא יוצא, במי, יוצא מהוולד, יוצא מרחם אמו, אז יושב מלאך, מלמד אותו את כל התורה כולה. ואז רגע לפני שהוא יוצא, סותר לו ומשכיח ממנו את כל התורה. זאת אומרת, יש פה איזה, איזה מסר פנימי, שאחת העבודות הכי משמעותיות שלנו זה להיזכר בדברים, בתוך-תוכנו, כבר אם הוא מתחיל בתוך-תוכך, אתה יודע. אבל מה, העולם, בלשון העלם, והדברים שאתה עובר, וההתמודדויות, משכיחים ממך נקודות פנימיות, משכיחים ממך מי אתה. ולמה הם משכיחים ממך מי אתה? אני כבר קופץ ככה לסוף, עתניה, לנקודה המרכזית. למה משכיחים ממך את מי אתה? כי כשאתה יוצא החוצה ואתה נזכר מחדש, הערך של הדברים הרבה יותר גבוה, אתה כאילו מתעלה לדרגה יותר גבוהה. כמו שמישהו, ידעתי איזה משהו, אני יודע משהו, אבל הידיעה הזאת לא החייתה את כולי, לא חדרה בתוך כל, כל הגוף שלי, לא ממש הלכתי איתה בצורה משמעותית, זה כאילו אני יודע את הדברים. אוקיי, אני יודע, אני יודע דברים מסוימים, אבל לפעמים אני שוכח את הדבר, ואז אני נזכר ופוגש אותו במקום אחר, ואז הוא מחייה אותי באופן הרבה יותר עמוק. הוא נותן לי אנרגיה הרבה יותר גדולה. למה? כי פגשתי בו במציאות. כי, כי הוא חדר לי לתוך העולם עצמו, זה לא רק איזה רעיון וורט תורני שאמר לי איזה מלאך ופגשתי באיזה סיטואציה. אני רואה שיש תגובות. רגע, יש, אם יש שאלות אז מוזמנים לשאול, אני פה עם הפלפון פתוח, מדי פעם אני אסתכל. אז הוא אומר, כל אחד יודע במובן הפנימי, ואם זה האדמו"ר הזקן כן בוחר, יודע מה קורה אצלו בפנים. היא עוד יכול לדעת, אבל מה? הוא צריך לעבור תהליכים של הסרת השכחה. והשכחה, העולם, האלה, הם נועדו בשביל זה. הם נועדו בשביל דבר אחד, כדי להקפיץ אותך מדרגות, לא כדי להוריד אותך למטה. תמיד צריך לזכור את זה שהעולם והאלה מקפיץ אותך למעלה. הקשיים, הרוע, הסבל, יש להם מטרה אחת, לרומם, ולא להוריד. ובהשקפה הזאת פתאום כל המציאות מתמתקת, משתנה המקצב שלה. ואז הוא ממשיך, כשהוא יוצא, משביעים אותו. ויש פה אה, טיעון שכותבים את משביעים אותו עם סין שמאלית. מה זאת אומרת? משביעים מלשון נותנים, נותנים לו תוקף, נותנים לו כוחות. תהי צדיק ואל תהי רשע. מה המסר? כל תינוק כשהוא יוצא, יש לו את הפוטנציאל, יש לו את היכולת, יש לו את הכישורים להיות צדיק, להיות שלם במובן מסוים. אני רואה פה בכי וצחוק וכל מכל הסוגים, אני לא החלטנו מה זה, אבל תודה בכל מקרה על... כל אדם יש לו פוטנציאל להיות... מכל הסוגים, יכול להיות הכל, הוא בוחר והוא יכול להיות גם צדיק, זאת אומרת, זה, זה גם וורט חסידי שצריך לזכור אותו תמיד, לפום גמלה שיחנה. לפי גב הגמל, כתוב, ככה מסע שמתאינים עליו. מה זאת אומרת? שאם שמו אותך באיזושהי סיטואציה, מריבה, מחלוקת, קושי כלכלי, כל אתגר, אם שמו אותך שם, אם העלו לך את הדרגה בטטריס, באתגר שלך, כנראה שאתה יכול להתמודד. לא כנראה, אתה יכול להתמודד. יש לך את הכוחות, בטוח שיש לך את הכוחות, אתה רק צריך לגלות אותם. למה? משביעים אותו, משביעים, מלשון שובע. נותנים לו את הכול כדי שיוכל להתמודד. אומרים לו, תהי צדיק ואל תהי רשע. אומרים לך, יש לך את כל הכוחות בתוכך פנימה, אתה יכול לבחור, אתה יכול להחליט. אבל, אתה צריך לעשות את ההחלטה, אתה צריך לעשות את הבחירה, אף אחד לא יעשה אותה בשבילך. ואפילו, כל העולם אומרים לו, צדיק אתה, אהיה בעיניך כרשע. עכשיו, זה כאילו הפוך. לפני רגע אמרנו, אמר לו המלאך, אומרים לו, תהיה צדיק ואל תהיה רשע. ועכשיו, ההמשך של האמרה במסכת נידה, גם אם כולם אומרים לך, בואנה, אתה מה זה צדיק, אתה מה זה נפלא. הם כולם רוממים אותך, אומרים לך, תשמע, אתה נפלא, אתה עושה את הדברים, יואו, איזה יופי. אל תאמין, בעיני עצמך תהיה ראה כרשע. ויש פה סתירה מהותית. אתמור כן לוקח סתירה, על ידי הסתירה הוא מנסה ליישב לנו את המבנה הפנימי של איך אני מתנהל. הוא אומר, הרי, מצד אחד, אני צריך להאמין בעצמי שאני צדיק. אדם שלא מאמין בעצמו שיש לו תנועה, מקום פנימי שלם, לא יכול להתקדם לשום מקום. למה הוא לא יכול להתקדם לשום מקום? כי הוא, אם הוא לא מרגיש שיש לו את המקום השלם הזה, וזה אולי ההבדל הגדול בין הענפים מסוימים בפסיכולוגיה. של אצל אדמו"ר הזקן, אם אתה חודר פנימה, אם אתה מוציא את הקליפות, את ההסתרים, את העלמות, מה אתה מגלה? שלמות, טוב, אינסופי. חלק אלוקם ממעל ממש, אצל כל אדם. אתה מגלה שהוא, שהוא חלק מהבורא, ואצל ענפים מסוימים בפסיכולוגיה, אתה מוציא את, ה, את העלמות וההסתרים, מה אתה מגלה? ארון שלדים. לכן, לפעמים צריך לדעת איפה לחפור, ולא לחפור במקומות הלא נכונים, שאז הם רק גורמים לך להתחפר ולהכיר את עצמך בצורה הלא נכונה. אתה צריך מאוד להיזהר עם ההכאה העצמית הזאת ועם ההלקאה וההכאה. אז הוא אומר, אבל יש לנו פה סתירה, ומצד שני, אומר לו, לו המלאך, אבל אם כולם אומרים לך שאתה צדיק, תהיה בעיניך כרשע. ואז הוא שואל, וצריך להבין, צריך להבין זה כזה, תיזהרו, כשאתם קוראים במאמר או שיחה, צריך להבין, זה אומר שעכשיו וואי וואי וואי, הוא פותח לך אין ספור מדפים ואין ספור ארונות ולוקח אותך למסע שלם, צריך להבין, והוא מתחיל לשאול סדרה של שאלות. כשאתם יודעים, קוראים צריך להבין, זה לא הולך להיגמר בקלות. פה זה יחסית, כי אדמור הזקן ליטש במשך שנים ארוכות את הרעיונות, אז פה זה ייגמר, צריך להבין את זה, אבל... צריך להבין, זה אומר שאני יוצא מפה עכשיו, צריך לה, להעמיק. כתוב בדעת נן, כתוב באבות, ואל תהי רשע בפני עצמך. זאת אומרת, אדם אסור לו להתהלך בעולם עם תנועה של רשע. כי אם אתה תופס את עצמך כרשע, אתה, זה יכול להביא אותך לאחד משני הדברים. גם אם יהיה בעיניו כרשע, כותב אדמור הזה, כן? יהיה רע לבבו ויהיה עצוב, ואין דבר נורא להתקדמות יותר מעצבות. אומרים את זה ככה בסדנה, בצורה מעמיקה. העצבות לוקחת את החיות, היא מונעת ממך את התנועה. כל כך חשוב להיפטר מהעצבות הזאת, ואם אני חושב על עצמי, אני לא בסדר, אני כל <תאז> הזמן מתהלך, אני לא בסדר פה, לא עשיתי פה את זה בסדר, אני לא בסדר עם אשתי, אני לא בסדר עם הילדים, אתה לא יכול להתנהל ככה בעולם, אתה לא יכול לצמוח, אתה לא יכול לעשות שום דבר, אתה כל הזמן לא בסדר, לא בסדר, לא בסדר, לא בא בסדר, לא לך להתפתח, אתה לא מאמין בעצמך. כשאתה לא מאמין בעצמך, כשאתה לא מאמין בעצמך, ואתה חושב שאתה רשע, ואתה חושב שאתה לא טוב. רשע לא במובן של אדם רע רק. רע זה מנותק מעצמו. רע זה לא מכיר בערך של עצמו. רע זה אדם שלא יכול להתפתח, תודה לכולם. רע זה אדם שלא יכול לעשות שום דבר. אם אתה לא מאמין שאני טוב, מתחיל לאט-לאט ככה להתפתח בך תפיסה שאתה לא מעריך לא את מה שאתה כותב, לא את מה שאתה עושה, לא את העבודות שלך, אתה לא מעריך את עצמך. וכשאתה לא מעריך את עצמך, הוא אומר, יהיה לבבו ויהיה עצוב. וכשיהיה עצוב הוא יעשה פח וזה בטח הפוך למסר המרכזי ש... שרוצים ממך, שתעשה יותר, שתצמח יותר, שתצליח יותר, שתהדק את הנפש, שתשיא חסמים. איזה דבר נור... לא נורמלי זה להנמיך את הילדים או את האישה, להגיד לו, אתה לא בסדר. כשאני אומר לילד אתה לא בסדר, אני מגדיר אותו ככה. אז, אז הוא מתהלך בעולם, אם אני לא בסדר, וגם אם הוא משכנע את עצמו, עכשיו אני צריך לשמוח, ואני נע, אני פתאום אומר לו, אתה לא בסדר, לא בסדר, לא בסדר, למה הילד שלי עצוב, איך הוא עצוב, אני צריך לשמח אותו, ואני אומר לאשתי, את לא בסדר, אני מנמיך אותה, את לא עושה, את לא עושה, את לא זה, את לא זה, את לא זה, את לא זה. ואחרי זה, למה את לא שמחה, למה הבית לא זה? אז הכל לא בסדר, אז, אז פתאום אתה, כל ההתנהלות שלי היא חסרת ביטחון, וכל ההתנהלות שלי היא בעצבות, שמישהו כל הזמן, תחשבו על עובד, תחשבו על עצמכם במקום עבודה. אתה מגיע למקום עבודה. ולכאורה מעריכים אותך, אבל כל הזמן יש איזה זמירות ברקע. אתה לא בסדר, יכלת לעשות את הדברים יותר טוב, לא השקעת מספיק. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. אתה מתהלך לאט-לאט וקמל. קמל, אתה נופל. אתה לא רוצה להתפתח. אתה לא רוצה לעשות יותר דברים. למה? אתה עושה, אתה נשאר בעבודה, כי אתה צריך את הפרנסה, אבל במשיכת שפתה זה כתפיים. למה? כי לא מאמינים בך, ואתה לא מאמין בעצמך. וכשאתה לא מאמין בעצמך, מתפתחת עצבות. ואז זה גם בא עוד חרדות, ועוד תנועות לא רצויות בנפש, והתנועות הלא רצויות בנפש, מה עושות? חוסמות אותך. אז איך אומר לך המלאך, גם אם כל העולם אומר לך שאתה צדיק, תהיה בעיניך כרשע. הרי הפוך, מה הוא צריך להגיד לך? גם אם כל העולם אומר לך שאתה רשע, תהיה בעיניך כצדיק. וזה באמת מה שהוא אומר בחלק הראשון במסכת נידה. הוא אומר, כשנולד הילד, משביעים אותו, משביעים אותו, נותנים לו כוחות, מלא סובו של כוחות. תהיה צדיק ואל תהיה רשע, תנצח. ויותר מזה, ואם הוא רשע, ממשיך אדמו"ר הזקן, אם בעיניך אני לא בסדר, אני לא מוצלח, אני לא יכול לעבוד את השם בשמחה וטוב לבב. רמב"ם אומר את זה, אומר, כשאדם צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה, ואתה לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה, אתה לא יכול לעבוד את השמחה בשמחה. אתה לא יכול, הבית לא יכול להיות שמח אם אחד הנוכחים, המשתתפים, אחד מבני המשפחה מרגיש שהוא לא בסדר. מרגיש שלא מקבלים אותו כמו שהוא, שהוא צריך להתהלך על ביצים בתוך הבית. מרגיש שהוא עשה את זה לא בסדר, וזה לא בסדר, וזה לא בסדר, כי זה חונק. התחושה של בסדר חונקת, והיא מסלקת את הפריחה, את העצבות, את המוטיבציה, את הצמיחה. מי שגורם למישהו אחר לא להיות בסדר, הוא לא מצמיח אותו ולא מגביה אותו. הוא מוריד אותו לעולם, זה חוק. אין דבר כזה שאני גורם למישהו לחשוב שהוא לא בסדר? באופן מתמיד, זה לא שאני עכשיו עוזר לו רגע לתקן איזה תנועה, איזה עשייה, עוזר לו להיות יותר מסודר, עוזר לו להיות יותר נקי, עוזר לו רגע עם דברים מסוימים, לא, אלא אני מגדיר אותו כלא בסדר. אם אני מגדיר מישהו כשלא בסדר, אני מסלק ממנו את העצבות. וזו תנועה אחת בנפי, זו תנועה של הנמכה. אל, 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 אל תתבלבלו עם זה. אם בן הזוג מנמיך אותך או אתה מנמיך את בן הזוג, אי אפשר לצמוח משם, אי אפשר להתעורר שם באהבה גדולה, זה לא יקרה. זה לא יקרה, למה? כי הה ולא לקירוב רגשי. אדמיך לעולם לא מניע אותך קדימה. לא הכרתי אדם אחד שהנמיכו אותו ואמר, כן, בגלל שהנמיכו אותי אז אני עכשיו אהיה... כן, הוא יכול לעשות דווקא, הוא מורד בעולם. מורד בעולם זה למרות העולם הוא מתפתח, ולא בזכות העולם. למרות כל מה שעשו לו, הוא תופס את עצמו, הוא מתחבר לנקודה של השובע הנפשי הזה, ויוצא לעולם וכובש אותו. אבל זה למרות. וכמה סלטות הוא חווה בדרך, וכמה כאבי לב. ואז ממשיך האדמור הזקן. כן. ואם לא ירה לבבו כלל מזה, זאת אומרת, אם הוא בתנועה בנפש עכשיו, שהוא אומר לעצמו, אוקיי, הבנתי אותך, אבא, אתה, אתה אומר לי שאני לא בסדר פה, לא בסדר פה, די, אני מקים לעצמי חומות, חסמים, לא מקשיב לך יותר, לא, לא רוצה לשמוע אותך יותר, פשוט, אני, אני, אני שומע אותך, כי אני חייב בכיבודיו והם, כי אני לא יכול עכשיו למרוד, אבל לא נותן לזה לחדור פנימה אליי. זה כמו אחד מבני הזוג, שבן הזוג כל הזמן מבקר את הבן זוג השני. אתה לא מתפתח, אתה לא עושה, אתה לא זז, אתה לא... מה עושה בן הזוג כדי להגן על עצמו? רגע לפני הגירושים, מה הוא עושה? בכל זאת תקופה שהם חיים ביחד עדיין, איך הוא מתמודד עם הביקורת? יכולה להיות להם זוגיות נפלאה, אבל פעם בשבוע או פעמיים ביום יש ביקורת. למה לא עשית? למה לא צמחת? למה לא הבאת? למה לא התפרנסת? אז מה הוא עושה בסופו של דבר? הוא הרי בטח לא צומח מזה, בטח לא מגביה אותו, זה בטח לא דוחף אותו מתחיל להקים לעצמו חומות, מגננה. מה זו המגננה הזאת? אני אותם את עצמי, לא ירה לבבו. אני לא דופק לך חשבון, לא במובן שאני לא רואה אותך, אני יכול לשבת לחייך, כן, כן, שמעתי, כן, כן. אבל לא נותן לזה להיכנס פנימה, יוצר אטימות. ואטימות היא עוד חסם. למה את יודעת עוד חסם? כי היא יכולה להביא אותך לידי קלות ראש, חס ושלום. שפתאום אם אתה לא דופק חשבון, אתה גם לא מקשיב לדברים האמיתיים. לכן משני הכיוונים, איך שלא נהפוך את זה, להחזיק את עצמנו כרשע, לא ע לא עובד, זאת אומרת, אז איך אומר המלאך, תחזיק את עצמו כרשע? זו השאלה שהוא מביא כאן בתניא. בואו נמשיך עוד טיפה. אך העניין, אומר אדמור הזקן, כי הנה מצינו בגמרא, מצאנו בגמרא, במסכת ברכות, יש חלוקה לחמש חלוקות של טיפוסי בני אדם שונים. יש חמישה סוגים של בני אדם, צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, רשע ורע לו ובינוני. עכשיו הפירוש הרגיל של צדיק וטוב לו, לא? ככה מפרשים בגמרא, שהוא צדיק גמור, וצדיק ורע לו, לא, זה צדיק שלא גמור. אתמור הזה כן אומר, אתם זוכרים מה התחלנו? עכשיו הוא אומר, בואו, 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 בואו בוא, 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 נסתכל על הדברים אחרת לגמרי. בואו עכשיו נבין את המבנה של הנפש ואת ההגדרות של הגמרא בצורה אחרת לגמרי. לא נבין אותם על פי מה? על פי מה שאמרנו קודם, על פי התנהגות חיצונית ועל פי מה שמגיע לי בעולם. נבין אותם על פי מבנה הנפש. הוא עומד להגיד לנו כאן, וככה כתוב, ורעיה מהאמנה, הוא מביא מספר הזוהר, מפרשת משפטים. הוא אומר, עכשיו בואו נסתכל על הנפש מזווית שונה לחלוטין. מה זה הזווית הזאת? צדיק ורע לו זה מבנה נפש. רשע, צדיק וטוב לו זה מבנה נפש. רשע וטוב לו זה מבנה נפש. רשע ורע לו זה מבנה נפש. בינונית זה מבנה נפש. זה איך הנפש שלי בנויה. בעצם, הוא אומר, מסכת הברכות בעומק לא מגדירה אנשים על פי מה שמגיע להם. ועל פי ההתנהלות שלהם בעולם, ועל פי מידה שהם עושים מצוות או לא עושים מצוות, לא. הוא, הוא שם את המצוות בכלל בזווית חיצונית, זה החיצוניות של הדברים. עכשיו, איך אני מגדיר אנשים? על פי מידת מה שמתרחש אצלהם בפנים. האופן ש, שמערכת היחסים של הכוחות בתוך הנפש, והחסמים בנפש, והיחסים בנפשות, שתכף הוא יפיל את הפצצה הזאת, מתנהלים, על פי זה אני מגדיר בני אדם. אומרת, אני רוצה לדעת איפה הילד שלי, אני לא יכול להגדיר אותו על פי ההתנהגות החיצונית. ההתנהגות החיצונית היא נייר לקמוס שעוזר לי לזהות, אבל אני חייב לראות איפה החסם שלו בנפש, איך הנפש שלו מתנהלת, כמה היא מהודקת. רק ככה אני יכול להבין אותו. התנהלות חיצונית תמיד יוצרת הגדרות חלקיות, שזה כמו, כמו להתייחס אל הדברים רק מבחינה חיצונית לחלוטין. ולכן הוא כותב שבראי מאמנע, הוא מביא מהזוהר, כתוב, פרשו. את הרעיון הזה, מסכת ברכות. צדיק ורע לו, מה זה? שהרע שבתוך הצדיק כפוף לטוב. זאת אומרת, יש בו נקודה שהיא של רע. צריך להבין מה זה רוע פה. רוע פה זה לא... אני שונא אותך. רוע אצל האדמו"ר הזקן, כן, בתנועה הזאת רוע זה משהו אחר לחלוטין. רוע זה ניתוק. רוע זה היעדר. רוע זה ריחוק. אפשר לתאר את זה, ולמשל, ראיתי ב לפני כמה שנים בוואלה, פרסמו אה, די מזמן, פרסמו תמונה שהיא תרוץ בכל מיני מקומות, של אנשים שניהלו את מחנה ההשמדה אושוויץ, ורואים אותה מאחוריין המשרס... המשרפות. זה היה צוות של נשים חמודות, 23-24, עומדות כזה עם הרגל למעלה באוויר, מחויכות, שמחות, מאחוריין המשרפות, ואין מחויכות. עכשיו אתה רואה אותם. מה זה רוע? עכשיו, אתה, בזווית שלך, היום אומר, וואי, אה, זה רעו, כל המילים הכי נוראיות שיש. אבל אם תשב, תשוחח עם אחת מהן, מה זה הרוע? איך אתה מתאר את הרוע שלהם? מאחורי נשרפו מאות אלפי בני אדם, והן מתייחסות לזה בחיוך. רוע זה ניתוק. הם בכלל לא, לא מעניין אותם מה קורה שם, זה לא קשור אליהם לנפש, זה לא... לא שהם עכשיו מרגישות שהן רעות, הם לא מרגישות שהן עשו משהו לא בסדר, הם יכולות להיות גם אחלה... יחסים טובים ביניהם ובין עצמם, ונתינה, ואהבה אחת השנייה, הן פשוט לא מרגישות מה זה רוע. כשאתה לא מרגיש את הזולת, זה רוע. כשאתה לא מרגיש את עצמך, זה רוע. רוע זה ריחוק, רוע זה ניתוק, רוע זה היעדר קשר לזולת, רוע זה עיסוק בעצמי. זה רוע. זה בדיוק כמו שאתה אפילו יכול ללכת בסופר, זו דוגמה שאני אוהב, ואתה מתקרב, ואתה לא רואה את הקופאית. היא אומרת לך, למשל, אני צריכה רגע אחת כדי להתפנות, סליחה, אני שמה את הסגור הזה. אתה אומר, לא, לא, תאר לך, אתה פוגש מישהו ברחוב, אומר לך, תצר... אני צריך להתפנות, אתה אומר לו, לא, לא חכה רגע, אני צריך לדבר איתך. מה זאת אומרת? מה, אתה באותו בא רגע לא רואה אותה. אתה רואה מחשב, אתה רואה אישה שמקבלת שכר מינימום, אתה רואה את המוצרים שלך, אתה רואה את הזמן שלך, ואתה רואה שחייבים לך, כי אתה משלם, חייבים לך, מגיע לך. זה רוע. נכון, להבדיל מהרוע של הנאצים, ודאי, יש דרגות ברוע, אבל זה ניתוק. מהזולת, מהמציאות, איפה שיש ניתוק עבור הדמור הזה, כן בהקשר של אדמור הזקן, כן, בהקשר פה של הנפש. מה זה טוב? טוב זה קרבה, זה יכולת להכיל, לקבל, להיות עם, להתקשר עם המציאות, עם הזולת, להתחבר איתה. זה טוב. זה שני מינים שונים של טוב ורע, שהם לא ההגדרות המקובלות אצלנו, של אני נותן או שונא אותך, אוהב אותך, שונא אותך. לא, זה לא טוב ורע. טוב ורע בנפש, זה היכולת שלי להתחבר למציאות, וממילא לראות בה את נקודת האחדות, או להתרחק ממנה. זה טוב ורע. ואז אולי נתפוס עוד משפט אחד, בגמרא כתוב, גם במסכת ברכות, בתלמוד בבלי, סוף פרק ט' כתוב, צדיקים יצר טוב שופטן, ורשעים יצר הרע שופטן, ובינוניים זה וזה שופטן. הוא אומר, עכשיו, אם מתגבר בך התנועה הטבעית לרע, מה זאת אומרת? אני באופן טבעי לא יכול לסבול את השכן שלי, לא יכול לסבול את ה... באופן טבעי. ויש לי גם מידה של טוב, אבל הרע כפוף לטוב, ואכן אני לכאורה אצל אדמו"ר הזקן כן מוגדר רשע. הניתוק מהמציאות הוא יותר, קשה לי מאשר, הוא יותר קל לי מאשר התחברות למציאות. זה לא אומר שאני לא צריך להשתנות, תמיד צריך להשתנות, אבל המבנה של המאבק שלי הוא שהאתגר שלי הוא מאוד גדול. זאת אומרת, וככל שהאתגר שלי כל כך גדול, אז כרגע הוא אומר שרשעים יצר רע שופטן. מי הבעל הבית עליך? מי החזק אצלך? מי התנועה החזקה אצלך עכשיו? זה אותו יצר שמרחיק אותך מהעולם. זה אותו רוע. רוע אמרנו אטימות. פה אמרנו שהוא היעדר, שאני לא יכול לראות את הזולת, את האחר, אני, אני, אני חושב שאם אני רואה אותו זה בא על חשבוני, אני לא יכול לקבל את המקום שלו, הוא מפריע לי בכל מקום. ואצל אדם שהוא טוב, טוב אמרנו לא מהמובן שהוא נותן הכל לאחרים, אלא הוא רואה את המציאות, הוא רואה את הזולת. בסופו של דבר ראייה שכזאת ותנועה שכזאת בנפש, תוביל אותו גם לתת יותר ולחלוק יותר, וגם להתפתח יותר וגם לא להיות מאוים, גם להיות יותר משוחרר. אבל אצל צדיקים יצר טוב שופטן. זאת אומרת, אצל אדם שזו התנועה הטבעית שלו, אז מי שבא, על הבית שלו, מי ששופט אותו, שופט במובן של uh, uh, מכ... מכריע את הכף, זה הצדיקים, זה היצר הטוב. ואצל בינוניים, ברוכים הבאים למודדון, פה אנחנו uh, נכין את התנועה לפעם הבאה. אצל בינוניים זה מי שיש בו קרב, מתמיד, זה וזה, שופטן, הרע והטוב, הניתוק וההתקשרות, ההיעדר, האטימות והחיות. עומדים אחד לפני השני כמו שתי חיות שעומדות להילחם אחת לפני השנייה, שתיהן מוכנות ושתיהן מתקיימות בנפש פנימה, זו האנטומיה של הנפש. עוד לא ירד למבנה האיברים. ככה הנפש באמת נראית. ברוכים הבאים למועדון, בינוניים, שתכף הוא יסביר לנו שזה רובנו, יצר טוב ויצר רע שופטן. אין, עכשיו יש שני שופטים, בדרום, מנהלים מלחמה, לך תדע מי יכריע. מי שיכריע זה העניין של ספר התניא. טוב, התחלנו את פרק א' עד עכשיו, סיכום קצר. דיברנו על, ה, על התנועה המרכזית של בעל התניא, מה הוא רוצה, לאן הוא רוצה לקחת אותנו, איך הוא רוצה להראות לנו את הדברים, ואיך הוא פותר לנו את שאלת המשבר הפנימי הגדול, המשבר האקזיסטנציאליסטי, החסמים הגדולים בנפש, ואיך אני יכול להתמודד, או להבין טוב יותר את עצמי, עוד לא שותח פה תשובות להתמודדות, אבל הבהירות הזאת שלאט לאט אני מבין מה קורץ לפנימה, בהדרגה, תמונה, הולכת ומתבארת, זה עכשיו בתוך התניה, זה נראה כאילו אתה בתוך יער. ולאט לאט מטפסים לעץ או להר גבוה ורואים מגובה ההר את מה שקורה למטה, ווואו, איזה מחזה נפתח לעינינו, איזה מחזה נחשף. ואז אני רואה את עצמי באופן ברור, לא יכול למכור לעצמי לוקשים. לא יכול למכור לעצמי לוקשים. ולכן, זה מה שהוא עושה לנו בהדרגה בפרק א', והתחלנו לדבר על מבנה נפש שונה מזה הידוע והרגיל והמקובל אצלנו. נמשיך ביום שישי הבא, שישי בתשע, אני אמשיך להאחדות לקראת... שבה תמיד תודה לכל מי שהצטרף ולכל מי שהשתתף. אנחנו בעיקרון מנסים לעשות את השיעורי עומק פה בתוך הקהילה והם יופיעו גם באתר התבוננות כדי שנוכל להעמיק ונוכל להעלות הילוך שאלות אם יש למישהו. אולי באמת אנחנו נסתכל רגע אם יש שאלות, אני לא רואה שאלות. טוב, אז לאבא אני אשקי, אקדיש כמה דקות בסוף לשאלות, תמיד מוזמנים לעלות. ויותר טוב מזה, אם יש למישהו שאלות לפני, לגבי מה שלמדנו, לגבי דברים אחרים. תעזרו לי לפתח דיון, כי כשנפתח דיון, אנחנו נצליח להעמיק יותר. זאת אומרת, אפילו אם אתם רוצים לשאול שאלות, אפשר לשאול שאלות בתגובות, ואני אענה עליהן אה, בפעם הבאה. אני אזכור אה, לשאול, עכשיו אני אזכר שהייתה נקודה, שאלה מהפעם הקודמת, ונשמור אותה לפעם הבאה. אה, זו ה, זה הסיכום שלנו, תודה לכל מי שצפה, שבת שלום לכולם, ולהשתמע בשישי בתשע הבא, ובלייבים קצרים בפרופיל, להתראות.